צהריים טובים. יש לך צורך בעזרה כלשהי, אדוני? לא. אני יכול לעזור לך לחצות את הכביש? לא. אני יכול לעזור לך לחצות את החצר? לא. לעזור לך לחצות... לא. אאו. כל חייו, קארל פרדריקסון חלם על הרפתקה. היום ההרפתקה שלו סוף סוף ממריאה. שלום רבותיי! בבקשה, תן לי להיכנס. לא. אוקיי. ראסל! אל תעזוב! איפה אנחנו? מה זה הדבר הזה? הוא אוהב אותי. זוז! קדימה, תסתלק! היי, דמי. היי, תראה כלב. יד? שלום לכם. יכול להיות שהכלב הזה דיבר? אוקיי. הרגע הכרתי אותך, ואני אוהב אותך. הוא יכול להישאר, בבקשה, בבקשה. לא. אבל הוא כלב, מדבר. וואו, מה זה שם? חשו אותם. נברח. הם באים. ראסל, תן לי את היד שלך. למעלה של דיסני פיקסאר. פאפי פיפי פאו פאו. עם ה-GPS חוקר הערבות שלי אף פעם לא נלך לאיבוד. אופס.